כרמל שמה חשוד בפלילים. שמה חשוד שהעלים הכנסות מקופת הציבור מ8 דירות לפחות שבבעלותו. עכשיו אנחנו עם ההסתמכות של ראש עיריית גן כרמל שמה. אתמול הוא נחקר ברשות המיסים בחשד להעלמות מס של מאות אלפי שקלים. הערב פרטים חדשים על עסקי הנדל"ן של שמה שעומדים במרכז החקירה. על פי החשד, שמה השמיט הכנסות על הדירות לרשות המיסים בסכום של לפחות מאות אלפי שקלים. בין היתר באי דיווח על הכנסות בדירות אלה, תשלומי שכירות בשחור ועוד. שמה חשוד בהסתרת נכסים שיטתית לאורך השנים. בדירות של שמה מתגלות עבירות בנייה קשות וסדרתיות. הדירה הזאת היא אחת מ8 דירות לפחות בשכונת רמת השקמה ברמת גן שבבעלות חלקית של שמה הכהן עצמו. כמה מהן עם שותף נוסף, כמה אחרות באמצעות חברת אנריק שאשתו ורד דירקטורית בה. למרות שהדירות נרכשו על ידי שמה הכהן בסוף שנות ה-90 ותחילת ה-2000, הוא בחר שלא להעבירן על שמו כמתחייב. בכמה מהן הבעלים הרשומים כבר מזמן לא בחיים. רבות מהדירות, כמו זו ברחוב יהושפט ברמת גן, עם עבירות וחריגות בנייה גדולות. ההיתר פה הוא ל-38 מטרים רבועים, השטח בפועל כ-300. הנה בדירה נוספת, ברחוב אחד העם, בנייה לא חוקית, וגם בדירה הזאת באותו הרחוב. שמה רדף בחורמה את ראשי העיר הקודמים בדרישה לניקיון ידיים. עכשיו זה הוא שחשוד בפלילים. חומרים שאסף שמה הכהן על 2 ראשי העיר הקודמים של רמת גן סייעו לחקירות נגדם במשטרה. עכשיו זה הוא שחשוד בפלילים. בקרוב הפרק הבא, מענק חברים של 150 מיליון.